בעוד סרטון שלי, איזה כיף למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה, והיום החלטתי לצלם לכם סרטון קצת שונה ממה שיש בערוץ בדרך כלל, שבא בבוקר עכשיו. אני מקווה שהקול שלי לא צרוד מדי, כי אני קצת צרודה. בקיצור, שבת בבוקר, אני עדיין עם פיג'אמה ואין משהו שיותר מזכיר לי שבת בבוקר כשהייתי קטנה מלאכול בלינצ'ס על הבוקר. הייתי קמה וסבתא שלי כבר הייתה מכינה הכל טרי והייתי מכינה לי כוס תה והייתי מכינה לי, היו מכינים לי כוס תה והייתי אוכלת את הבלינצ'ס, ובאמת זה המאכל אהוב עליי כזה מגיל קטן. ובגיל 11 אפילו סבתא שלי לימדה אותי להכין את זה, וזהו, והתחלתי להכין את זה מגיל 11 לחברות שלי וזה. זהו, זה הידע שלי במטבח בגדול, נגמר שם. סתם, אבל באמת אמרתי, נכין ביחד היום בלינצ'ס, אני לבד בבית, שבת בבוקר, וככה יש לי חשק למשהו טעים ונוסטלגי. עם הטוקי שלי ברקע עושה קולות, אני מה זה מתנצלת. בגדול, המטבח שלנו עדיין בשיפוצים, כמו כל הבית, אז אם יש חלקים כזה שאתם רואים שנראים רע, אז אני מתנצלת מראש, אבל זה עדיין בשיפוץ. אז המצרכים באמת, מה זה בסיסיים, יש את זה בכל בית. לגבי הכוס, אז כבר הכנתי כוס קמח, ובעצם אם אתם רוצים נגיד מנה יותר גדולה, תבחרו כוס יותר גדולה, או אם אתם רוצים יותר קטן, אז כוס יותר קטנה, ובאותו גודל של כוס, לשים גם את הקמח וגם את החלב עם המים, אני תכף אראה לכם. אז מה שיש לי פה זה ביצה אחת, כוס קמח, צריך כוס וחצי של מים עם חלב, אז בעצם אני עושה כזה חצי חצי, כף סוכר וקצת מלח. זהו, זה באמת כל הדברים. בואו פשוט נתחיל. אני אתחיל כמובן מהביצה, כדי שאם במקרה היא לא טובה אז נוכל להחליף ולא לזרוק את כל המצרכים. לאחר מכן אני שמה בעצם את כל המצרכים בקערה, אני ממשיכה עם הכוס קמח, ואם אתם רוצים כמות יותר גדולה של בלינצ'ס, פשוט להכפיל את כל המצרכים. אני אשים לכם מתכון בתיבת המידע, פשוט להכפיל את כל המצרכים בשתיים. לאחר מכן ממשיכה עם מים חלב, בסך הכל צריך כוס וחצי, אז אני שמה כזה חצי חצי לפי העין. אחרי זה אני שמה בערך חצי כף סוכר, טיפה יותר, זה באמת לפי הטעם. וממש כזה קמצוץ של מלח. אני מערבבת את זה עכשיו טוב טוב לבלילה אחידה, שלא יהיו גושים של הקמח. זה יכול לקחת ככה איזה 10 דקות. אפשר גם למי שפחות יש כוח לערבב, לערבב קצת ככה, ואז לשים את זה בצד והגושים לאט לאט מתפוגגים, אבל אז כאילו כן צריך לערבב עוד טיפה. אז אחרי שערבבתי את הבלילה טוב טוב, אני מוסיפה באמת 2 כפות שמן, לא יותר מזה, פשוט שזה לא ידבק למחבת. זהו, אז באמת עכשיו אפשר להתחיל להכין. יש לי מחבת שטוחה כזו, זה לבלינצ'ס, לפנקייקים. בעצם יותר קל להפוך כי זה שטוח, אני נעזרת בכף עץ. ופה יש לי את המצקת שאיתה אני אשפוך את הבלילה על המחבת. אני שמה טיפ טיפה שמן על המחבת. ואני אגיד לכם את האמת, הבלינצ'ס הראשון, אני בדרך כלל זורקת אותו, כי הוא יוצא כזה לבן והוא ניכר השמן, וכאילו אני בדרך כלל זורקת אותו. האמת שזאת מחבת די גדולה, לכן אני לא כל כך יודעת את הפרופורציה. אתם רואות, אז זה יצא קצת עקום, פעם הבאה אני כבר אדע כמה בלילה לשים. כי האמת שהמחבת העמוקה שלי היא כאילו יותר קטנה, אז אני רגילה למחבת העמוקה, שאומנם היא נראית גדולה, אבל פה בפנים יותר קל לעשות אותם יותר קטנים. אז פעם הבאה אני אעשה את הבלילה פשוט מהאמצע,
וזה סבבה, כי אז פחות יצא עיגול ישר. אז אני מחכה באמת שכבר רואים שהבלילה נהיית מוכנה, זה ממש כמו קרפ אפשר להגיד. אז אני מחכה ותכף אני אהפוך אותו. הקרפ הראשון לא יהיה חום כמו שאמרתי לכם, אבל אחרי זה כבר יתחיל לראות טוב יותר. הנה אני מנסה להכין אחד גדול, אתם רואים הוא יוצא ממש עבה, אז אני פחות אוהבת את זה. אז באמת אפשר לשים כל דבר, אפשר לשים ריבה, אפשר אם זה כזה לילדים לשים כל מיני שוקולדים וסטירופים, כאילו באמת אפשר לשים הכל ולעשות את זה מושחת כזה, גם אם אתם כזה מביאים חברים ובא לכם לעשות כזה משהו יותר מיוחד, אז זה יותר ממש טעים. הנה השלישי כבר מוכן, תראו. טוב, החלטתי ללכת על הצורה העגולה, אפילו שהם יוצאים עבים יותר, אבל אני לא יכולה שהם יוצאים עקומים, אני אוהבת שהם עגולים ויפים, אבל תראו את הצבע, איזה יפה. אז סיימתי להכין, זה האחרון הקטן שזה מהשאריות, אז אני מוכנה להתחיל לאכול, אני כבר רעבה, וואו. אז זה מה שיצא, זה באמת כל כך קליל, זה חצי שעה להכין את הכל, כולל הבלילה וכולל לתגן את זה. שמתי לי פה כבר אחד עם נוטלה ושמתי לי פה את הקערה שלי עם ריבת חלב, חלב מרוכז, איך שלא קוראים לזה, אני הולכת אחר כך לאכול אותם עם זה. אני אישית יכולה לטרוף באמת איזה חמש כאלה כי אני פשוט מתה על זה. יש לי פה את הקוסטה שלי שעוד לא סיימתי וזהו, בואו נתחיל לאכול. טוב, אז אני מה זה מקווה שנהנתם מהסרטון, באמת זה היה סרטון קצת שונה ממה שאני עושה בדרך כלל, אבל תגידו לי אם נהנתם ככה שאנחנו מכינות משהו לאכול ביחד, ואם תרצו עוד סרטונים כאלה אני אשמח, אבל אני יותר מאשמח להכין ולעשות ביחד איתכם ולצלם. אם אתן עושות את המתכון שלי ומעלות את זה במקרה לסטורי או דברים כאלה או בכללי, תכתבו לי למטה, תתייגו אותי באינסטגרם, אני מבטיחה להעלות את כל מי שמכינה לפי המתכון שלי. אני אשאיר לכם בתיבת מידע את המתכון המדויק. מה שאני הכנתי זה לכמות הקטנה, אם אתן רוצות כמות גדולה יותר אז בעצם להכפיל את כל המצרכים, הגודל של הכוס כמו שאמרתי, כוס יותר גדולה ליותר בלינצ'ס וכוס יותר קטנה לפחות. אז זהו, אני אשמח מאוד שתעשו לייק לסרטון, תעזרו לי להגיע ל-100 לייקים לסרטון הזה בבקשה. פעם קודמת שעשיתי את זה הגענו ל-97, כמעט 100, וזה מה זה שימח אותי שככה עזרתם לי ושיתפתם איתי פעולה, אז אני ממש ממש אשמח שעוד פעם תעזרו לי ותעשו לייק לסרטון, ננסה להגיע ל-100 לייקים. זהו, מי שעדיין לא רשומה, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, וזהו, אני שולחת לכם נשיקות, אני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.